אם איראן תעשה את הטעות ותשגר עוד פעם מטח טילים לישראל, אנחנו נדע עוד פעם להגיע לאיראן, להגיע אפילו עם יכולות שלא השתמשנו בהן בפעם הזו, ולפגוע מאוד מאוד קשה גם ביכולות וגם במקומות שהפעם עוד השארנו בצד. עשינו את זה מסיבה מאוד פשוטה, שיכול להיות שאנחנו נידרש לזה עוד פעם. לא סיימנו את האירוע הזה, אנחנו ממש במהלכו. לא היינו יכולים לעשות את זה בלי היכולות המאוד משמעותיות שכל אחד ואחת מכם מביאים. ואנחנו עכשיו מסתכלים קדימה. מסתכלים קדימה ואומרים דבר מאוד פשוט, אני אומר את זה לכם. אנחנו במוכנות מאוד גבוהה בכל הגזרות. נלחמים בלבנון, נלחמים בעזה, נלחמים בטרור ביהודה ושומרון ובעוד זירות רחוקות.